מתי פעם ראשונה מגיעים לתחושה ולהכרה ואמרת לעצמך, אולי אני שונה בנטיותיי המיניות מחבריי האחרים, לכיתה, לגן, מתי שזה היה? תחושות של שונות? תחושות של שונות. יש תמיד, יש תמיד. מהרגע הראשון, גן, כמו שאמרת, בית ספר, הלאה. מתי מבינים ממש? זה בגיל ההתבגרות. ברגע שהגעתי למסקנה, ידעתי שזה מה שאני וסיפרתי. כי אני תמיד חייתי תחת חיים ליברליים, אתה רוצה לקרוא לזה, ככה שלא חונכתי אף פעם שיש פגם עם זה. את כל הידיעות שלי על פגמים אולי קיבלתי מהחברה, אבל גם זה לא הרבה, כי אף פעם לא הייתי באמת בחברה. אני מחלק את החיים שלי בצורה כזאת שלא תהיה לי פיצול אישיות, אלא שאני אדע ליהנות משני דברים שטוב לי איתם. כלומר, היה לי ניסיון יחיד עם גברים, זאת אומרת, אהבתי את זה, היה לי טוב עם זה, ועכשיו אני נמצא עם בחורה. הייתי אומרת התאהבות ראשונה זה בגיל 15. התאהבת ב? התאהבתי באישה. זאת אומרת, התאהבת במי שאת מכירה? כן, שאני מכירה, לא ממש חברה, אבל... זאת אומרת, אבל לא מישהי שפנית אליה וחשפת את זה בפניה. לא חשפתי את זה גם בפניי. זאת אומרת, לא, בשום פנים ואופן לא הייתי מוכנה להודות בזה שאני מאוהבת בה. איפה אני אשמתי? מה אני עשיתי לא טוב את הרגשת גם לך זה? גם את הרגשת שאמרת, אני אשמה? אני כשהייתי בהיריון רציתי בת, אז זה מה שיצא. ועכשיו כשאני חושבת על זה, אני חושבת כמה הייתי תמימה. קלפים פתוחים היום עם נוער, הומוסקסואלים ולסביות, ויוסי, אתה עשית עבודה במסגרת בית הספר, נכון? כן, נכון. פסיכולוגיה. פסיכולוגיה, שאלונים, שמה בעצם בדקת שם? בשאלונים בדקתי את עמדות בני נוער בכל הארץ, כל מיני מגזרים שונים בארץ, לגבי הומוסקסואליות. עכשיו, לגבי הממצאים, כן. וגילית ש? וגיליתי ש... טוב, גיליתי המון דברים בסך הכל, וזה לא הזמן לדבר על זה. אבל אני חושב שהדבר שהכי, הכי הימם אותי זה הנתון ש40% מהבני הנוער ששאלתי מכירים הומוסקסואל או לסבית. זה נתון שאף פעם לא חושב שהיית מוצא אותו לפני 3 או 4 שנים. זה משהו ש... זה באמת סיכם לי את העבודה בזה שהחברה מספיק פתוחה, וההומו מרגיש מספיק בטוח כדי לצאת החוצה ולצאת מהארון החוצה, וזה בעצם זה מה שביקשתי לבדוק, עד כמה החברה שלנו פתוחה. מה אתה רוצה לשאול? יש לי שאלה כללית לכולם. המערכת יחסים שמנהלים בין בן לבן או בת לבת, זה מערכת יחסים אותו דבר כמו שכאילו בין בן לבת, יש את הקטעים המביכים והכל? מה זאת אומרת? קטעים מביכים, שאלה נורא. זה בדיוק אותו דבר. לא, מה? יוסי, זה בדיוק אותו דבר. זה כן, ועוד איך אותו דבר, מה? כלומר, לא הייתה לי, ההתנסות שלי הייתה מאוד מוקדמת עם בת, אבל נראה לי שזה מאוד דומה. חי, אתה יכול לענות? אני מוצא בזה הרבה דברים שונים. שונים? מאוד, לגמרי. כי אני מחפש אצל בחור משהו ספציפי, אצל בחורה משהו אחר. זאת אומרת, לא... אבל לחיות מערכת יחסים, אז בסך הכל זה אותו דבר אחר כך. לא, אני בכלל לא. לפי טוב, אוקיי. מניסיון אני אומר שלא. ואתם אומרים ש... אני מרגיש... תראה, אני אף פעם לא גרתי עם בת, אז אני לא יודע, אבל אני מרגיש אותו דבר. הציפיות שיש ממערכת יחסים, מה שבן אדם מחפש, זה בדרך כלל אהבה ואמפתיה, סימפתיה, חום ודברים כאלה. הרבה יותר קל לכם להכיר אנשים במסגרת ספציפית, כמו שהיא דיברה למשל על קלף? כן, כמובן, זה מה שעושים. כאילו, בדרך כלל. יש מקרים אחרים שבהם לפי מבטי עיניים וכאלה, אבל בסך הכל יותר נוח ונעים לפגוש במקומות... גם אתכם שחר וחי? אותו דבר? פחות לא חייץ, הרבה יותר. מבחינת הצבא, מדברים על זה שיהיה קשה לסטרייטים להתקלח עם הומוסקסואלים. איך מבחינתכם? אני אגיד לך שבבית ספר שלי, באמת, כולם יודעים, יצאתי מהבית ספר בצורה גלויה, והתקלחתי עם הבנים במקלחות של הזה, ולא היה כלום ולא קרה כלום. מבחינת משיכה משהו? אני לא, כי אני יודע שהם סטרייטים. אין לי שום בעיה, יש בינינו חומה כזאת בקטע הזה. זה הכל. מעבר, אני גם שמעתי את ההערות פה לפני, וזה נורא שישרתי. כאילו, אני לא מאמין שאם בן אדם, לא, אם בן אדם יודע שהבן אדם השני סטרייט, הוא לא יביך את עצמו בניסיון לנסות לפתות אותו. זה ברור איפשהו, ויש את הגבול, גם להומו, בסך הכל. רציתי לשאול לכם לגבי נשים. אתם מרגישים שהנשים מקבלות אתכם יותר מאשר גברים? אתם בכלל אוהבים נשים? יותר קל לכם להתחבר לנשים? מאז שיצאתי מהארון, הקשרים שלי עם בנות הרבה יותר טובים, כי אין שום קטע של הרגשה מצידם, למשל, של קשר מיני או יחס מיני. ככה, מאז היחסים שלי עם בני יש יחסים מאוד טובים, עם בנות, כן, שום לחץ בקטעים האלה. כשלמשל אתם פוגשים בן או בת ברחוב, כאילו, איך אתם יודעים אם הוא הומו או היא לסבית? יודעים. לא תמיד יודעים. כאילו, אתם עושים עיניים, נגיד
לא, נאמר שכן. לפי הגיל באוזן תמיד, לא סתם. אבל לא... לא, כאילו, איפה אתה יודע, אם אתה מתחיל איתו אחר כך וזה לא... לא, אז זה לא. את פונה לבן אדם עם עיניים, עם שפת גוף, תמיד יש את זה ואת מקבלת משוב איכשהו. אין, יש את זה, כאילו, את מיד יודעת. את רצית, כן. רציתי לשאול את יוסי, איך היחסים שלך עכשיו עם האבא החורג ועם האמא? זה קצת מסובך, זה חצי שעה לדבר על ההורים שלי. עם אמא שלי אני רואה אותה פעם בשבועיים, היא מגיעה אליי, כי אני לא יכול להגיע אליה, בגלל שאבא מסרב שאני אפגוש אותה בבית, אבל בסך הכל די רחוקה, וזהו, כאילו איפשהו היא יצאה מהחיים שלי במקום מסוים. שאתה אמרת שאתה עכשיו עם אישה, וכאילו איך היא מתייחסת לזה שאתה גם נמשך לגברים? היא חברה טובה של חבר שלי שעבר. כן. אתה רצית, כן. רציתי לשאול אם אתם חושבים שלהומואים יש נטייה להתגייס ליחידות קרביות יותר, או ג'ובניקים, אם יש בכלל כזה דבר. לקרביות יותר? קרביות. קרביות? כאילו כולם אני מכיר במודיעין. במודיעין. לא. חי, אולי אתה תענה לו. אני מכיר 80% מהאנשים שקרובים אליי, הם כולם היו בקרבי. כולם. הומואים, כולם. זה להוכיח את הגבריות, הם רוצים להוכיח את הגבריות שלהם. זה לא להוכיח משהו, כאילו להוכיח לעצמם, לא להוכיח את הגבריות כי יש סטיגמה של חוסר גבריות, של נשיות, של להיות חלש. הם צריכים להוכיח לעצמם ולסביבה שהם גבריות. התמודדתם כאילו נגד איזושהי התנהגות, התנהגו לכם ממש בצורה, נגד ממש פוגעת, באיזושהי ממש, כאילו ממש ירידה או משהו כזה? לא... לא. במסגרת חברים, לפעמים סתם יאום או איזה בדיחות של זה. ממש פגיעה? פעם לא. פעם לא. את יודעת, זה מוזר כי יצאתי בבית ספר, את יודעת, ובבית ספר בסך הכל זה לא קל לצאת מהארון. ומקבלים בדרך כלל המון... בדרך כלל לא מקבלים את השונה. אבל דווקא בבית ספר, אולי הסביבה שבה הייתי, רמת אביב, אז הייתה סובלנית יותר, אבל שום תגובה. שום... מה? לא, רק רמת אביב. אני לא מכיר את יעל בר זוהר. אבל מה שרוצה להגיב... נתיב. כן. לשאלה שלה אני רוצה להגיב בצורה אחרת. אני מכיר, לפחות... אם תיסע פעם אחת ביום שישי בסביבות אלנבי 58 ליד ערב הפליירום, זה ערב גייז. שזו התקהלות המונית של הומואים במקום נורא קטן. אתה תבין שהחברה ההומוסקסואלית הרבה יותר תוקפנית פי 4 מהסביבה הסטרייטית. היא יותר תוקפנית מאשר חלשה. למשל, אם הומו ילך ברחוב ויעבור, אם קבוצה של הומואים יעברו וסטרייט יעבור, מיעט, סתם, דוגמה. והם יודעים איך לפגוע בבן אדם, זאת אומרת, הם נורא אגרסיביים, הומואים. אני לא אוהבת הכללות באופן כללי, כאילו אני לא אוהבת את ההכללה הזאת, כמו שאני לא אוהבת הכללות שבאות מפה. אני גם לא אוהבת הכללות מהסוג הזה. אז אני אגיד לך, תמי, אני יכול להגיד את עצמי היום כאחד מעמודי הטווח של הקהילה ההומוסקסואלית בחיי הלילה, בכל דבר, בעיתונות, בצילומים, אני הנציג שלהם היחידי בעולם הדוגמנות הבינלאומי, בכל דבר. רגע, בואי נשמע מה שרצית להגיד לגבי הסטיגמה. אבל יש אולי גם חברות, למרות שאתה כבר הרבה זמן פה, שאתה לא מכיר, ואני באופן כללי מאוד לא אוהבת את ההכללה הזאת של... בואי נשמע לשמוע מה היא אומרת. לא, זה לא מיעוטים בכלל. לא, ההפך. אולי אתה... אז רגע. נכון. כי אתה מכיר את האלה שיוצאים בלילה למועדונים, ואני מכיר דווקא את, בוא נקרא לזה האליטה, לא יודע, איך שתקרא לזה. אני מכיר את כל רמות האוכלוסייה אצל גייז, ואני מכיר אותם, אם זה דו-מיניים, אם זה כאלה שבארון, אם כאלה... לא פגשתי אותה די. גם אותי לא. אני מכיר את ההורים שלך. אתה מכיר אותם? מכיר אותם טוב מאוד. ההורים המאמצים שלו, אתה מכיר. אמרנו על ההורים המאמצים, כבר הזכרנו את זה, אז פרופסור עוזי אבן ועמית קמה, אז... יקיריך, שבעצם ההורים המאמצים שלך. איך מסתדרת משפחה? איך זה מסתדר? מסתדר נהדר. מסתדר זה. אתה מבין שזה פאזל שדי מתחבר. משפחה שלא מקבלת, משפחה שמאוד רוצה ילד, ואיפשהו זה כן מתחבר טוב. יש בעיות, חייב להודות, כמו לכל משפחה. אבל אלה בעיות באמת של כל משפחה, של לא חבר עכשיו כי צריך לימודים, או לא, דברים כאלה שבאמת יש לכל משפחה, לא משהו... אני חושב שזוג של הורים שהם מאותו מין, זאת אומרת, או זוג של הומואים או זוג של לסביות, יכולים לגדל ילד, זאת אומרת, מגיל של ינקות, יכולים לגדל ילד שיצא נורמלי מבחינה חברתית? תענה לי. קודם כל, מה זה נורמלי מבחינה חברתית? זאת אומרת שתהיה לו את הבחירה החופשית בנטייה המינית שלו, שהוא לא יושפע מההורים שלו. אני גדלתי אצל משפחה סטרייטית, לא אצל משפחה הומואית.
אני גדלתי, אז לא, אני הולך איתך ההפך. הוא מדבר מינקות, הוא לא מדבר... אני הבנתי. אז אני אומר, אני יצאתי הומו במשפחה ככה זה בדרך כלל. זאת אומרת, אין הרבה הומואים שיוצאים... בדיוק. כי עדיין אין הרבה משפחות של הומואים. יש באמריקה. כל הסימנים ברגע זה מראים שזה גנטי וביולוגי, ככה שהחינוך רק יכול לעזור לאדם להיות שלם עם עצמו, אבל לא לשנות את מה שכבר נמצא שם. עשו על זה מחקרים, על השאלה הזאת שהוא שאל, והגיעו למסקנה חד משמעית שאין הבדל בין ילדים שגדלו במשפחה הטרוסקסואלית לבין כאלה שגדלו במשפחה הומוסקסואלית לגבי נטיות מיניות שלהם אחר כך. שאלה ליוסי, כאילו לא חסר לך כל הדברים שעושים עם אמא, לא יודע. יש לי אמא, רק יש לה זקן, באמת. לא, באמת. כאילו, הם אמא לכל דבר, באמת. כן. יוסי, איך אני אמא שלך מרגיש נורא ידעה? לא... כן. אתה אמרת לא, אבל איך היא ידעה לבוא ולשאול אותך את זה? איך היא ידעה? טוב, זה סיפור שמאחורי. אולי באמת לגבי זה בוא נשאל אמא. הנה אמא. נכון? כן, מה השאלה? שאלו פה איך אמא ידעה, ושאלו אם לא חסר לילד בלי אמא, אז באמת... כן, והילד שלי יש לו אמא 100%. אז אני לא יודעת איך הוא היה מרגיש אם לא הייתה לו. אני חושבת שמה שצריך לציין, שהילדים הצעירים, לפני שהם מספרים להורים, נורא קשה להם, כי הם מסתירים משהו כל כך חשוב וכל כך מרכזי בחיים שלהם, מהאנשים שהכי משמעותיים לגביהם, כשאני מדברת על הגיל שלכם בערך. ואחרי שהם מספרים את זה להורים, זה מאוד תלוי איך ההורים מגיבים. אם ההורים דוחים את הילד, קוראים דברים איומים. למשל, מספר ההתאבדויות אצל בני נוער הומוסקסואליים הוא פי 3 ממספר ההתאבדויות אצל בני נוער סטרייטים. בכל העולם. רציתי לשאול אותך, זה מפתיע אותך שיש לנו ככה שיחה פתוחה שיחה זורמת וכל אחת את מופתעת? אני לא יודעת אם אני מופתעת, אבל אני מאוד מאושרת עם זה. מפני שלפני 20 שנה, כשהייתי מורה בבית הספר, ופנתה אליי נערה ואמרה, המורה, אני רוצה לדבר איתך, אני רוצה לספר לך שאני לסבית, אני ישבתי פעורת פה ולא ידעתי מה לענות לה. וכשהייתי, אחר כך החלפתי מקצוע ונעשיתי יועצת חינוכית, וראיתי ילד שהיו לי כל הסימנים שהוא הומוסקסואל, דרך אגב, אחר כך התברר שצדקתי, ושאלתי את היועצת הבכירה, איך לפנות לילד הזה, מה לעשות? היא אמרה, אין לי מושג. ולא היא ידעה ולא אני ידעתי, ותודה לאלו יצא הומוסקסואל נורמלי לכל דבר. אבל אנחנו לא ידענו שום דבר. והיום קבוצת ההורים שלנו מפעילה לחצים די מכובדים על משרד החינוך, ומשרד החינוך הוציא חוברת שבה הוא מסביר למחנכים בבתי הספר התיכוניים איך להיכנס לכיתה, איך לדבר על הומוסקסואליות, נותן להם רקע. אני רק מקווה שאכן התוכן של החוברת מגיע למורים וליועצים, ולא נשאר במגירה, ושבאמת במשך הזמן יכניסו את זה לתוכנית הלימודים, לא ללמד על הומוסקסואלים, כי אז באים ואומרים לי, בטח, אז הילדים ילמדו, יראו שזה טוב ויהפכו להומואים. זה כמובן שטויות מוחלטות. אלא לתת לילדים שיש להם נטייה חד-מינית את האופציה שזה קיים, שאתה לא צריך להתחפר בתוך הארון, כי הארון הוא אסון לילדים ולהורים שלהם. הארון הוא אסון. אל תצבת, כן. כן. זה לא מפריע לכם שאתם לא יכולים להקים משפחה? למשל, חי, אתה הרי אמרת שאתה גם כאילו נמשך לבנים וגם לבנות. אז ברגע שאתה מעדיף גברים, אז כאילו זה יוצר מצב כזה שאתה בכלל לא יכול. סוגיית המשפחה, בוא נראה. אתה יכול, את יכולה, או לא משנה מי, להקים משפחה. אם יש עם מי, זה פשוט עניין מאוד אינטימי של בני זוג. אם הם מחליטים להתחתן או לעשות את זה, הם יכולים לעשות את זה, הם לא צריכים את הרבנות בשביל זה. אני חושב שהיא מתכוונת משפחה עם ילדים.